בוא נראה את ההזדמנות. צהריים טובים, בוא נראה את ההזדמנות. וואה, כמעט 1-0 לנס ציונה כבר בהזדמנות הראשונה. לאחר דקה אחת של כדורגל, הניסיון הזה של נס ציונה. מעניין מאוד פתיחת המשחק הזו מבחינת נס ציונה, שבאה, כמו שאמרנו, במטרה אחת לרשום 3 נקודות כדי שיבטיחו לה כמעט סופית את הפלייאוף העליון. בוא נעבור להרכבים, תחילה עם האורחים מרמלה, כאשר בשער עומר כץ, שחקני השדה, רמארי קטו, יאב אלעביד, תומר אלטמן, גיא בדה, שומר בוארון, שי גולן, פאדי נג'ה, רן ויטורי, נועם כהן ועמית שפרה, אלו 11 בלבן, ונגד ה-11 של אופר טסל פאפה עם עמית שמש בין הקורות, נאור סבא, גידו אקסברד, בן ציטל קול, צליל נחמיה, איתי יוזרי, רז שטיין, בן שימוני, אחמד שעבן, אדר אוואט ואמנון תדלה. הזכרתם את ההפסד של נס ציונה במחזור האחרון לנצרת אלית, זו הסיבה שטסל פאפה עורך שני חילופים לעומת ה-11 שפתחו באצטדיון גרין, כאשר גם אופיר חמו וגם ניר שרון יורדים לספסל, תדלה ובן שימוני תופסים את מקומם. שתי דקות של כדורגל כאן בנס ציונה, עדיין 0-0. שניים פחות משבוע שעבר. כן. בוא נראה את ההזדמנות עבור נס ציונה, ראינו את הביתה מקודם של אקסברד.
כדור ארוך לעברו של יאב אל אביד. בואו נראה את אל אביד מסתדר שם בתוך הרחבה. מבצע עבירה. תדלה. רשטיין. רשטיין עם הכדור. מעביר את הכדור מנה לברוש של תדלה, נכנס לתוך הרחבה, תדלה מרים את הראש, מחפש את רגל שמאל, לתוך הרחבה עכשיו, הכדור הזה לברוש של שעבן, לא מספיק טוב. בוא נראה את הניסיון עכשיו של נס ציונה, עם בן שימוני. מעביר את הכדור למספר 15 בכתום הדר הוואט, שמאל על עברו של רס שטיין. הדר הוואט, מעביר את הכדור ימינה. אקסל ברד עושה את התנועה לתוך הרחבה. בואו נראה את הניסיון עכשיו, הכדור מהגיע לאקסל ברד. הוא מצליח לעשות את הסיבוב.
תודה לי, לאקסברד, זה יכול להיות מעניין, הכדור הוא שמאל, איך שמאל לברו של רס שטיין, אחד על אחד מול רמה ריקטו, רס שטיין, חלש מאוד. וואה, איזו טעות של עומר כץ, זה יכול להיות ביוקר עכשיו לביתר תל אביב רמלה. אקסברד, אקסברד ברחבה. בעיטה חלשה מאוד של עידו אקסברד למרכז השער. בוא נראה את הניסיון הזה של ביתר תל אביב ורמלה, האם הניסיון של עומר בוארון. אלטמן. עשר דקות של כדורגל בנס ציון, עדיין 0-0, כדור חופשי לביתר תל אביב רמלה. בואו נראה את ההגבהה של אלטמן לתוך החווה, זה חוט מסוכן, וואה, הכדור הולך למשקוף. נגיחה מסוכנת מאוד של עומר בוארון, מלך השערים של ביתר תל אביב רמלה, כמעט ומצליח למצוא את שערו השביעי העונה.
אבל הנגיחה שלו הולכת למשקוף של עמית שמש. ההזדמנות המסוכנת ביותר במשחק עד עתה, לפני 5 דקות ראינו. בוא נראה את ההזדמנות של נס ציונה עכשיו. הכדור הולך שמאל לב ראש של רס שטיין. רס שטיין קיבל הזדמנות נהדרת לפני 5 דקות, העביר את הרוחב לאקסברד, אבל אקסברד מהנקודה הלבנה בעת לכיוונו של שוער בתרטיב רמלה עומר קץ לא מספיק טוב, לאחר טעות של עומר קץ בהרחקת הכדור. נס ציונה לא ניצלה את ההזדמנות הזו, ונציין גם עוד נתון סטטיסטי לבתרטיב רמלה, שהיא סוגרת למעלה מ-400 דקות ללא שער זכות בליגה הלאומית. הקבוצה הזאת שהרגילה אותנו לכל כך הרבה שערים, כל כך הרבה משחק התקפי מצד הקבוצה הזאת, 400 דקות. נכון, נכון. לא, טלטלות מתחילות מהמחצית לעבר המחצית השנייה. פה הוא כבר מתחיל לזהות את הטלטלות. בינתיים כדור מעניין מאוד לתוך הרחבה. הזדמנות נוספת לנס ציונה לצאת קדימה. בואו נראה את המצב של הכתומים עכשיו. מספר 55, נאור סבג מקבל את הכדור לשטיין. אקסברד יורד לאחור. בואו נראה את הניסיון עכשיו של נס ציונה. תדלה מקבל את הכדור. וואה, יציאה שמה של עומר קץ על הקו.
זה יכול להיות מסוכן עכשיו. כדור ארוך לעברו של אבו יאב. אליאב, אליאב! איזו הזדמנות לביתר תל אביב רמלה. יאב אל אביד. הזדמנות גדולה לחלוץ בין ה-18. מקבל את הכדור, עושה את הדרך לתוך הרחבה. לא מצליח לשחרר ביתה כמו שצריך ברגל שמאל. הנה ההזדמנות עכשיו של ביתר תל אביב רמלה, עם עמית שפירא באגף השמאלי. מעביר את הרוח עכשיו לעברו של אלטמן, זה יכול להיות מעניין. בוא נראה את הבעיטה לידיים של עמית שמש. עשרים ותשע דקות של כדורגל בנס ציונה, עדיין 0-0 בין הקבוצה המקומית לביתר תל אביב ורמלה. שתי הקבוצות מנסות לקחת את השליטה, משחק מאוד מאוזן בכל מה שנוגע לשליטה בכדור, אבל המצבים לא מספיק רבים כאן במשחק. יכולנו לראות את המשקוף של בוארון, נס ציונה, שפתחה 10 דקות טובות, מאוד מאוד נעלמה לנו בדקות האחרונות, וראינו גם הזדמנות לא רעה של הילד בן ה-18, יאב אלביד, החלוץ של ביתר תל אביב ורמלה, הגיע להזדמנות טובה בתוך הרחבה, אבל בעט לא מספיק טוב ברגל שמאל. המשחק כעת נעצר בעקבות פציעה של אחמד שעבן, שלדעתי לא יכול להמשיך, המגן השמאלי של נס ציונה.
עוד הזדמנות של נס ציונה. אהואט מעביר את הכדור ימינה. אין עבירה על סבא, גומר השופט. תדלה. הנה ההזדמנות, רש 2 בתוך החווה. סגירה טובה של רמה רקטו. כדור חופשי לזכותה של נס ציונה. אולי אנחנו מקבלים את השער הראשון במשחק. הקבעה של רשטיין לתוך הרחבה. תדלה לא מספיק להגיע. אוי, זו יציאה רעה, אבל אין אף אחד בתוך תיבת החמש. עוד עדיפה לא מספיק טובה של עומר כץ. דיברנו על הטעות שכמעט הובילה לשער של אקסברד. עכשיו אתם מקבלים טעות נוספת, יציאה לא טובה של עומר כץ, אבל בסופו של דבר אין אף שחקן כתום בתוך תיבת החמש לשים את הכדור הזה בפנים. עדיין 0-0 בתום 34 דקות של כדורגל כאן בנס ציונה, כאשר רמאריק אתו עדיין על הדשא, בינתיים הוא קם. נעדכן אתכם על חילוף כפוי בשורות נס ציונה. אחמד שעבן, המגן השמאלי, נאלץ לפנות את מקומו. מי שנכנס במקומו הוא גיא אביב, ככה שיכול מאוד להיות שנוכל לראות. אקסברד. עומר כץ, אוי, איזו הרחקה נוראית. מה זה, תגיד לי? מה יש לו? בשכונה מוצאים שער כזה. שלוש פעמים. כדור הולך שמאלה, זה יכול להיות מעניין. יש לנו את אל הביט שממתין לכדור. כדור לא מצפיק להגיע אליו.
סבג, אוואט עושה את התנועה. אוואט מקבל את הכדור, הנה ביטס. וואו, ירידה טובה של עומר כץ. כך מצב מאוד מאוד מסוכן לזכותה של נס ציונה. כדור לעברו של רש 2, יש נבדל אומר הכוון. אתה יכול לבדוק לי בין כמה אנס דבור? הוא יותר גדול ממונס, נכון? מונס הקטן, אני כמעט בטוח. אז נובל בנושא לדבור ג'וניור. הנה ניסיון עכשיו של ביתר תל אביב ורמלה, פריצה טובה, יש עבירה. פריצה של שי גולן. מספר 11, בן סיטרקול. מואנס דבור הוא בן 26. כן. ואיך השם של שלו? אנס. לא, אתם מתבלבלים, כי מואנס ואנס זה אותו דבר. לא, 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 אנא, אחי, א' נון סמך. תרשום א' נון סמך דבור. חשבתי, זה נתן לי את מואנס. אנס דבור רואה את הרמה באירופה, מסוגל גם. נו. ואז 91. נו, ואז הוא יותר גדול. שמעתי שבוע סיפור שהוא היה... הוא 62 רשום. שכולם... כדור חופשי עכשיו, לזכותה של ביתר תל אביב רמלה, בוא נראה את הניסיון הזה, אוי ואבוי. הנה ניסיון של ביתר תל אביב רמלה, כדור לא מספיק מדויק. הנה ניסיון של ביתר תל אביב רמלה, בוא נראה את הפריצה באגף השמאלי, חייב להגיע רוחב. לא,
בוא נראה את הניסיון של הדר הוואט, רשטיין מקבל את הכדור, באגף השמאלי, שני שחקנים מקיפים אותו, רשטיין לא מצליח להעביר את הרוחב. בוא נראה את ההזדמנות שביתר תעבור עמלה, בדש מקבל את הכדור. הנה ניסיון עכשיו של נועם כהן, באגף השמאלי. סבג נופל, יש עבירה לזכותה של נס ציונה. כדור חופשי, לזכותה של נס ציונה, דקה אחת לפני הירידה למחצית, בוא נראה את ההגבלה לתוך הרחבה, עומר כץ יוצא לא טוב, תדלה. בוא נראה את ההזדמנות עכשיו. אוי אוי אוי, זה יכול להיות. יא בלביד.
מנהרת ההזדמנות בפתיחת המחצית השנייה של ביתר תל אביב רמלה. כדור הולך לעברו של רמה ריקטו, לא טוב. אקסברד, כדור הולך ימינה. הנה ההזדמנות של נס ציונה עכשיו, עם פתיחתה של המחצית השנייה. אקסברד עושה את התנועה לתוך הרחבה, לא מקבל את הכדור. תדלה. שלוש דקות של כדורגל בתוך המחצית השנייה, עדיין 0-0 בין נס ציונה לביתר תל אביב רמלה. אין חילוף בנס ציונה עם פתיחתה של המחצית השנייה, גם לא בביתר תל אביב רמלה. מה נגיד לכם, משחק לא טוב, לא טוב מצד שתי הקבוצות, מאכזב מאוד, מעד מאוד מצבים. בואו נקווה שבמחצית השנייה אנחנו... למה? למה? אבל רגע. אמרת פה משהו, מה היה שבוע שעבר? 4-2 מסחרר אשקלון מול מרמורק. אתה רואה? נו. לא, מה פתאום, שיהיה, מה זה? אתה ממלא ווינר? וואה, אקסברד מקבל את הכדור. בוא נראה את הניסיון עכשיו, תדלה. זה יכול להיות מעניין, ההתקפה הזאת של נס ציונה.
וואה, זה יכול להיות מעניין! זה 1-0, לא! הכדור הולך לקורה, איזו הזדמנות שמה של יאבל עביד. הילד בן ה-18 של ביתר תל אביב רמלה, עושה הכל כמו שצריך. אבל הכדור שלו פוגע בקורה של עמית שמש. ההזדמנות המסוכנת ביותר במשחק. מגיעה פעם נוספת מהכיוון של האורחים. עוד ניסיון, הנה 1-0, הנה 1-0 של נס ציונה. אדר אוואט, בדקה 52, מעלה את נס ציונה ל-1-0. שער שלישי העונה עבור הקשר בין ה-21, בועט חזק מחוץ לרחבה, הכדור פוגע שמה באחד משחקני ביתר תל אביב רמלה ומצליח לשנות את כיוון הבעיטה, מצליח להכניע את תומר כץ, נס ציונה 1, ביתר תל אביב רמלה 0. טוב, אז אני שמח, אבל לפני כן הייתה הזדמנות ענקית, ממש חצי דקה לפני כן הזדמנות ענקית לביתר תל אביב רמלה, כאשר יאבל עביד מגיע להזדמנות פעם נוספת, אבל הוא בועט לקורה של עמית שמש, מזל גדול לנס ציונה, והתקפה אחרי זה מגיע השער הראשון מבחינת הקבוצה המקומית. בוא נגיד, לא היתרון הכי מוצדק בעולם, אבל היא מנצלת את הבעיטה הזאת מחוץ לרחבה, כפי שיכולתם לראות, הכדור פוגע שם באחד משחקני ביתר תל אביב רמלה, מצליח להטות את השוער, ובסופו של דבר להכניע אותו 1-0 לזכות הקבוצה המקומית. בוא נקווה שהשער הזה באמת יורר גם את ביתר תל אביב רמלה, גם את נס ציונה, כי הקצב עד עתה, למרות השער, לא היה מספיק טוב. כדור החוץ של נס ציונה. סיטל קולים ההוצאה לעברו של תדלה. עומר כץ מוריד את הכדור לעבר השחקן תומר אלטמן. אקסברד מוריד את הכדור, זה יכול להיות מעניין. סבג, זה יכול להיות ה-2-0. הכדור לא מספיק טוב של סבג. תשמע, התוצאות בשבועות האחרונים, התוצאות רעות מאוד, אתה רואה, הם לא מצליחים לנצח. כמו שאמרנו, הם כבר חצו ממזמן את רף אפילו 450 הדקות ללא שער זכות מבחינתם. זה לא נראה טוב, בעיקר... הם חייבים להרים את הרמה שלהם. בואו נראה את זיווריה, יכול להיות שהוא יכניס את דניאל סולומון שפתח ל...
הנה כדור הרוחב, הנה כדור הרוחב לידיים שמה של עמית שמש. רגע, הנה אולי שער השוויון! איזו הזדמנות לביתר תל אביב רמלה פעם נוספת. מגיעה ליופי של הזדמנות. עמית שמש יוצא כמו שצריך, אבל זו החמצה גדולה מאוד של ביתר תל אביב רמלה. הכדור של אל עביד מגיע, אם אני לא טועה, לבו של עומר בוארון, שלא מצליח לשים את הכדור הזה ברשת. אקסברד מוריד את הכדור לא טוב, הרחקה של עומר כץ. כדור שמאלה. תדאלה לא מצליח להגיע לכדור, אקסברד עכשיו. הרבה מאוד שחקנים בכתום בתוך הרחבה. תדאלה. עדיין תדאלה בתוך הרחבה. רוצה לעבור יותר מדי שחקנים. הזדמנות לאורחים לצאת קדימה. עם בדש. עובר טוב בדש. יש עבירה. עבירה שחייבת לזכות אותו בכרטיס צהוב. כדור לתוך הרחבה, זה יכול להיות מעניין. הכדור לא עובר את תחומי המגרש. בואו נראה את הפריצה הזאת עכשיו לתוך הרחבה. זה יכול להסתיים בשער נהדר, כדור הרוחב. לא מספיק להגיע לעברו של תדאלה. אקסברד. אקסברד, אקסברד, וואה. ליד השער של עומר כץ, ניסיון טוב של עידו אקסברד.
בוא ארון עכשיו. אקסברד, כדור טוב, לרס שטיין, זה חייב להיות השני, רס שטיין, רס שטיין, הכדור הזה נכנס לרשת. נס ציונה 2, ביתר תל אביב רמלה 0, רס שטיין, בדקה 62, סוגר כמעט סופית את המשחק. נס ציונה עושה צעד ענק לעבר הבטחת הפלייאוף העליון. שער עשירי העונה לרס שטיין. סבג, סבג עם הכדור. עכשיו היה 7 ו-14 נראה לי,
שבע יצא וארבע עשרה נכנס. אבל היה עוד אחד... היה עוד אחד ב... עוד אחד ברמלה. כן, מה? הנה, 24, אופיר תקיאר. כן. הנה ניסיון עכשיו, בית תתיב רמלה חוזרת לעניינים! יופי של נגיחה, אנס מחמיד! בנגיעה הראשונה שלו, למן הרגע שהוא נכנס לקר הדשא, יופי של התרוממות, יופי של נגיחה, בית תל אביב רמלה חוזרת חזק מאוד לעניינים. עוד הזדמנות של ביתר תל אביב רמלה עכשיו. שבעה שחקנים בהתקפה, הכדור הזה לא מספיק מדויק. סבג. מוריד את הכדור עכשיו, בוא נראה את הניסיון של גלילי, גלילי ברגל שמאל! עוד כדור עכשיו לתוך הרחבה. אתו מוריד את הכדור ימינה, מחמיד לתוך הרחבה, הכדור מגיע לבדש, בדש, עדיין בדש, וואה, לידיים של עמית שמש.
בסדר, שיהיה. שיהיה, אבל תגיד, אבל תגיד להגנתך ששבוע שעבר הבאת בומבה, 13 שערים, תגיד את זה. הזדמנות נוספת לבטת אברמלה, כדור לא מספיק טוב. וטורי לוקח את הכדור, אין עבירה, הזדמנות עכשיו לאלטמן. טעות שמה של נג'ר, הזדמנות לגלילי, יופי של תנועה של גלילי. הוואט. לעברו של רס שטיין, הרבה מאוד שחקנים בכתום על ספר הרחבה. שטיין, לאקסברד, אקסברד, עם הסיבוב, אקסברד! וואה, לרשת החיצונית. מחצית שנייה מצוינת של עידו אקסברד.
טקיאר. זה יכול להיות מעניין. בוא נראה את הניסיון של ביתר תל אביב רמלה. כדור של לביד לא מספיק טוב. אתו. דקות טובות עכשיו של ביתר תל אביב רמלה. רם אריק אתו עכשיו באגף הימני. שני שחקנים בתוך הרחבה. אתו עם רוחב לא מספיק טוב. כדור הקרן של ביתר תל אביב רמלה. אקסברד, ארבעה שחקנים בכתום עכשיו מול ארבעה שחקני הגנה של ביתר תל אביב רמלה. אקסברד הולך את הכדור שמאלה. שטיין עכשיו, שטיין מחוץ הרחבה! לידיים של עומר כץ, הזדמנות גדולה לנס ציונה לגמור את המשחק. סבג, מקבל את הכדור בחזרה. רז שטיין עם כדור הקרן של נס ציונה. טקיאר, יופי של כדור עכשיו הולך לב ראש במספר 77 בלבן עמית שפירה. שפירה מעביר את הכדור שמאל ללב ראש של בדש, בדש. רוחב לא מספיק טוב. בדש. איזה כדור, איזה כדור נהדר. בוא נראה עכשיו את הניסיון רוחב, אם יש שם פנדל, אין שום דבר. עוד ניסיון של ביתר תל אביב רמלה.
יכול להיות שהייתה שם עבירה בתוך הרחבה, אבל השחקן קם כל כך מהר. אתו, מעביר את הכדור לעברו של נג'אר. בדש, עם רגל שמאל. עוד הגבלה לא טובה של בדש. זה יכול להיות מעניין. שלום. הורדת כדור לא טובה. אקסברד. סיטל קול. עדיין סיטל קול. יש נבדל. קודם כל הייתה עבירה ולאחר מכן נבדל. כרטיס צהוב לחובתו של נג'אר. כדור חופשי, לזכותה של נס ציונה, בוא נראה את הרמה לתוך הרחבה. לידיים של עומר כץ. בדש. מרים את הראש בדש. שפירה. אנס מחמיד. כדור לא טוב של אנס מחמיד. עוד ניסיון עכשיו, הכדור הולך שמאלה. אקסברד כבר עושה את התנועה לתוך הרחבה, גם רס שטיין. בואו נראה את הניסיון של נס ציונה, הנה הניסיון! ואיתה לידיים של עומר כץ. אקסברד. בדש. בוא נראה את הכדור עכשיו, מחמיד עוצר טוב. מעביר את הכדור שמאל לעברו של בדש. בדש, נכנס לתוך הרחבה. נג'ר.
בדש, טקיאר. השיחה התנתקה. אנס מחמיד. סיטל קול. הזדמנות עכשיו בית הטב רמלה לצאת קדימה עם יאן דונטי. בואו נראה את הטוגולזי של בית הטב רמלה. או, איזו פעולה של יאן דונטי. עדיין יאן דונטי. שפירה. לטקיאר. כדור הולך ימינה. רמה ריקטו. שפירה. שפירה ברגל שמאל. זה אלטמן. כדור הקרן של בית הטב רמלה. בואו נראה את היציאה, יציאה טובה של עמית שמש. סיטל קול. רס שטיין.
הזדמנות אולי האחרונה לבית הטב רמלה להוציא כאן נקודה יקרה מאוד. אתו מעביר את הכדור ימינה. שני שחקנים בתוך הרחבה עכשיו. בוא נראה את בדש. בדש מעביר את הרוחב. תוצאה 2-1 תוך בנציונה, ביתר תל אביב רמלה.